בוקר טוב לכולם. אנחנו נתחיל למרות הפקקים, אנשים שלחו לנו הודעות שמתעכבים, יש דקה גדול בהרצל, לא נורא. אנחנו כבר בעיכוב, אנחנו רוצים להספיק את כל היום המרתק שיש לנו היום. ברוכים הבאים לכנס החמישי של איגוד הדירקטורים בישראל, בשיתוף פעולה עם איגוד החברות הציבוריות. מי שלא מכיר אותי, אני מיכל מור קופל, אני מנכ"לית משותפת באיגוד הדירקטורים בישראל. אני שמחה לראות הרבה מאוד דירקטורים ודירקטוריות כאן היום, שבאו להתעדכן, אני רואה שעונים על פי ההמלצות של שאלות ממשל תאגידי בסעיף 10 ו-11, זה כיף לנו לראות את הדברים האלה. כל שנה אנחנו שוקלים לעבור מקום, להישאר, ואנחנו רואים את ההיענות, וזה נהדר. השנה, על מנת להקל עליכם, אני לא יודעת אם שמתם לב, אנחנו הכנו עבורכם אפליקציה לכנס, אפליקציה שתהיה גם לאיגוד הדירקטורים בישראל. מי שלא ראה, אנחנו שלחנו אס-אמסים לכולם היום בבוקר, שאתם יכולים להיכנס ולהוריד את האפליקציה. למה? כי הרבה פעמים אמרו לי, מיכל, זה נורא קטן להסתכל כאן. אז באפליקציה אתם יכולים לראות את הלוז, אתם יכולים להגדיל אותו, יש לכם גם את כל הלוז של כל השנה, תוכלו לראות גם את האירועים הבאים. יש לי את האירוע הבא, זה המפגש עם עורכת הדין מיכל הלפרין מרשות התחרות, הממונה, וכן הלאה, את כל המפגשי יורים שיש לנו, מפגשי דח"צים, הכל מופיע לכם באפליקציה. מי שמתקשה כמובן יוכל בחוץ לצאת, יש לכם עמדה ששם יוכלו להסביר לכם בדיוק איך לעבוד עם האפליקציה. אני אשמח שבזמן שאתם פותחים את הקישור אנחנו נראה לכם מעט מההצלחות האחרונות שלנו ביחידה לאיתור וגיוס. גם למוסדיים, והמגמה הזאת אנחנו מקווים מאוד שתימשך, שיהיו עוד דירקטורים ודירקטוריות מקצועיות מטעמנו בחברות. השנה אנחנו בחרנו לעסוק בעצמאות הדירקטוריון לאור כל הפסיקה האחרונה וכל השיח המקצועי, וכדי לראות גם איך ניתן לאזן בין האחריות הרבה שמוטלת על כתפי הדירקטורים והדרישות הרגולטוריות הרבות לביצוע תפקידם על הצד הטוב ביותר. אנחנו רוצים ומאמינים שהדירקטורים והדירקטוריות, גם שחברים באיגוד ושקיימים, הם פועלים ללא מורא, ללא משוא פנים, במקצועיות הראויה, על פי כל הכללים, וזה מה שאנחנו למעשה מנסים לתת להם באיגוד הדירקטורים בישראל. לפני שאנחנו נתחיל, אני כמובן רוצה להודות לכל השותפים שלנו, לאיגוד החברות הציבוריות, ל-PwC, לשין הורוויץ,
למנורה, ל-IBI Capital ול-Compet Vision, לקלעי מנורו, על העזרה בקיום הכנס הזה. אנחנו מקווים שלאור ההתפתחויות הקרובות אנחנו נראה יותר פעילות. אני מקווה שלא חסרים לכם פעילויות, אם תרצו להיכנס את הדור שכל שבועיים אנחנו עושים פעילויות, אבל גם בזירה הבינלאומית שהתחלנו לפעול בה, ורואה חשבון יד וחרינסקי, ממכל משותף ירדתי, מספר לכם קצת יותר על הפעילויות גם שם. כולי תקווה שהסקירה הרחבה והכלים המקצועיים שתקבלו היום יסייעו לכם להוצא את תפקידכם על הצד הטוב ביותר. אני אשמח להזמין עכשיו לבמה את מנכ"ל הבורסה איתי בן זאב, ואנחנו מודים לו על המקום, בבקשה איתי.